שלום וברכה, לי קוראים בן ציון וייס, ואני אבא לשתי ילדים כמו שאתם רואים. לצערי, לפני כמה חודשים התנפצו לי החיים ברגע אחד. היה זה יום חמישי, אחרי כל הבישולים לשבת, אשתי הלכה לישון, והתעוררה אחרי זמן קצר, היא האריכה עשן. היא יצאה מהחדר, היא רואה שכל המטבח בוער באש. פשוט בוער, הכל בוער. ברגע של תושייה תפסה את הילדים וברחה מהבית, רק מצמרר לחשוב מה היה יכול לקרות לך ושלום. אחרי השריפה עלינו הביתה וראינו את המיטה של הילד שרופה לגמרי. וכל הבית שרוף, הדירה נשרפה כליל, הכל הלך, אין לנו כלום. כל הרהיטים הלכו, כל המכשירי חשמל. שברגע אחד איבדנו הכל, הכל, הכל. אנחנו גרים בדירה, בשכירות בדירה של 20 מטר, בתנאים מינימליים, וגם מפה רוצים לזרוק אותנו. אני מתחנן אליכם בבקשה, תעזרו לי לחזור לחיים שפויים ותקינים, ובזכות זה תזכו. לכתיבה וחתימה טובה, שנה טובה ומאושרת, ברכות וישועות, פרנסה ורווח. תודה רבה.